שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ל-23 באוגוסט 2016, אני מקווה שאתם נזהרים שם בחוץ. הצמידות בין מרס לבין שבתאי היא לא קלה, היא מאוד מתוחה, והיא קצת כמו סיר לחץ, היא יוצרת הרבה תגובות. אני כמובן מפנה אתכם, אם בא לכם לראות, גם את התחזית שפרסמתי בתחילת השנה על 2016, על הזמן הזה. וגם פרסמתי כתבה אתמול מ-ynet מלפני כמה שנים, שגם שלושה פסקאות מהסוף, סליחה, שלוש פסקאות מהסוף מוזכר, מוזכרת התקופה הנוכחית. בואו נחזור להיום. אז הירח בשור, בצמוד לקרס, דווקא בוקר מצוין, עד הצהריים, יופי של זמן, ככה לטעון את הבטריות, לטפח את עצמנו. להחזיר לעצמנו קצת אנרגיה וגם לאנשים אהובים מסביבנו בחיים. אחר הצהריים, סביבות שלוש בדיוק, אבל גם קצת לפני וקצת אחרי, זה זמן שאנחנו צריכים להיזהר ממנו, זמן שבו הפיוז שלנו מאוד קצר ואנחנו יכולים להגיע להתפרצויות ומריבות, ואין לנו סבלנות, אין לנו הרבה סבלנות בזמן הזה. אז, אז באחר הצהריים להיזהר, ערב דווקא יכול להיות ממש ממש נעים. עם זוויות יפות לדרקונים, ומשולש לפלוטו, זמן עוצמתי, זמן כיפי, זמן שאנחנו יכולים אה, באמת אה, ליהנות בו ולהעביר בו את הזמן בסדר גמור. רק אותו אחר הצהריים קצת מדאיג אותי. ותראו, יש לנו את המרס, צמידות לשבתאי הזה שכבר, אני מחכה שתעזוב אותנו. זה, זה זמן שעדיין אנחנו לחוצים, עדיין אנחנו לחוצים, ואם אתם מרגישים את המועקה הזאת, אה, לא לתת לה תזכרו את הסיפור ה... הה... מאוד ידוע עם הסבא האינדיאני שיושב עם נכדו ואומר לו, זכור, נכדי היקר, שלכולנו יש שני זאבים בפנים, אחד טוב ואחד רע, והם נלחמים על הבכורה בתוכנו כל היום. אז הנכד שואל אותו, ובסוף היום, מי מנצח סבא? אז הוא אומר לו, זה פשוט מאוד, הזאב שאתה מאכיל. אז בימים כאלה, לא להאכיל את הזאב הרע, לא לתת כוח שליליות, לא לתת כוח לחרדות, לא לתת כוח לכעס. להרחיק את עצמכם, אם צריך מהסיטואציה להשתמש בהיגיון ולדעת שזה יעבור. Uh, תודה רבה שהקשבתם. שיהיה לנו יום מצוין. כאן בועז פרייר, בלי תוהה.